טוב, תמי שומעים, שומעים. אתם שומעים אותי? כן, שומעים. אנחנו באקשן! שומעים! לכו תגבירו. אחרי זה נגיד, בסדר, שומעים אחרי זה אוכל, אז יהיה חופף שם. חופף, תגביר אותי! שומעים. סשה, אפשר להתחיל זה מצלם. כן, יאללה, תראיינו, אני כאן. אז אנחנו כאן עם היורית שער שלנו. באנו לראיין אותה קצת על המחנה וזה, איך היה התהליך וכאלה. תראו, זאת סשה, בת 15? 14. 13! אני בת 13! היה לה בר מצווה שנה שעברה. היה לי בר מצווה. תושבת היישוב גינות שומרון רבתי ונווה מנחם. אז קבלו אותה. אז איך היה לך מחנה עד כה? עד כה היה מאוד נחמד. בנינו שער, הרמנו. שקט, אנחנו מצלמים פה. אנחנו מצלמים פה, חבר'ה. כולם שומעים את זה ברמקול. הלאה. זה גם בהנהגתי. זה אנטנה. היה מאוד נחמד. תודה רבה לסשה, היורית שער שלנו. בנינו שער. רגע, מספר שאלות מהצופים בבית. רגע, זה באמת אני אקריא לו. סשה, אם היית בוחרת משהו ספציפי בשער מחיות משק, איזה חיית משק היית מציבה? הייתי מציבה? כבשה, פרה. הייתי מציבה כבשה. אני הייתי מציג את נטע. למה? אבל זאת הבדיחה! כי יש לנו פה בשבט כבשה. ולא שנחפש, הייתי מציבה אותה למעלה שתשב ככה על כל המחנה. זה מעניין. יורם מראש העין רצה לדעת, אם השער היה צבוע בצבע מסוים כל הסנדות, ועטוף בנייר טואלט, מה היית מעדיפה? את הנייר טואלט או הצבע של הסנדות? לאכול. לאכול אותה? זה מה שמעניין אותי. הייתי מעדיפה לאכול את הנייר טואלט. זה לא בסדר, אבל זה בסדר. שאלה חיה, מקריית שמונה. היא רוצה לדעת, כמה שנים היית רוצה לבנות תורן, לא שער, שימי לב, תורן, אם היית יכולה לבנות תורן שלוקח את כל הארץ, ממטולה עד אילת, אבל שהמנגנון שלו זה שזה משגר טיל, אבל על מקום בישראל. משגר על מקום בישראל? חכי, זה או שאת מקדישה את חייך לבניית דבר כזה ואז בסוף זה לא עובד, או שזה לוקח לך יומיים ואת מפוצצת את אילת. אבל כל החיים שלך הולכים על זה. שאלה מסובכת חיה, הגזם. חיה הגזם קצת, אבל אמרת את כל ישראל. אזור בישראל, ככה שהיה במפה. הייתי מפוצצת את עזה. לא, זה לא שאלה, היא לא הבינה. חבר'ה, ילדים, זה הזמן להתרחק מהמסכים. נשים בהיריון, גם אתם, אנחנו יוצאים להצגת פרסומות קטנה. בראשות רשת חלמונל. חנמונל. הדבר זה אתה צריך. חן יונס, הוא בא גם בצורת חנדרבוים וחנדנברג. חן יונס. איך אני השם? חנניה. חנואנית. חנואנק. חן סמית. חן חונק. חן דלבוגל. חן האוזן. חן ברבונס. חן שמיט. חן יודן. חן וורבוס. חן וונלו. עד כאן פרסומת מונל. עכשיו הנציג הבא שאנחנו מראיינים זה ידידתנו שי פיסקין, הידועה בכינויה. אני אומר לכם כבר מראש לפני הרעיון, אל תצפו למנת משקל גבוהה מדי. היא בדרך כלל מאוד מאכזבת. אז קבלו אותם מחיאות כפיים בשורות שי פיסקין פיס. שי חברה של פונטו זה מזה שנה. וואו, מלא. בערך, אז קבלו אותה. תציג את עצמך, שי. אני שי. ואני יור פנש. אני עולה לכיתה י"ג. ואני יורית פנש. אני עולה לכיתה י"ג. אני בת 17. את בת 13. מטר 80. כל כך הרבה שקרים במשפט אחד. זה כבר מראה לכם, סיום אמרתי מקודם. שי עד עכשיו הייתה בטוחה שהמיקרופון מחובר. היא לא הבינה שהמיקרופון מחובר לגלעד שלי. אומייגאד. אמבוש. אז באמת משהו מחובר. טוב, כמה שאלות מפי הצופים. שקר וכזב. הראשון הוא יהורם, שהוא בא לנו הרחק מ... מה עם יוראי? היה יהורם. הוא יהורם. מאיפה? בקריית שמונה. כרמיאל. אז קבלו את יהורם מכרמיאל. יהורם מכרמיאל! יהורם מכרמיאל, הייתה לי שאלה, יהורם מכרמיאל? טוב, תוכל גם יהורם מכרמיאל.
שלום. היי שי, קודם כל אני מעריץ מאוד גדול, אני רציתי לפגוש אותך כבר מאז שידעתי שאת היו"ר פנש. רציתי לשאול אותך, אם פנש לא היה פני שטח, מה היית מעדיפה שזה יהיה? אני אוהבת את השאלה יורם. אם הייתה יכולה לבחור את הבוחרת שפונטו נעשה ונצליח? לא, פונטו נעשה שום. תודה רבה. לא, פונטו נעשה פונטו נעשה שי! פונטו נעשה שימושי. פונטו נעשה שימושי, אם הייתה יכולה לבחור. פונטו נעשה שווארמה. אז תודה רבה. שי, את רוצה לספר לנו ש... לא הבנתי את השאלה עד עכשיו, כאילו... אם הייתי יכולה לבחור מספר מ-1 עד 10, אפרופו מה את משחק מה צבע אהוב עלייך? שי תגלה צבע שלי. אני אחזור לשאלה עוד פעם. אם היית יכולה לבחור מספר מ-1 עד 10, מה צבע אהוב עלייך? תלכו בשבילים! אתה יודע שזה כבר לא מצלם? צהוב שתן זה מספר 3. טוב, שאלה אחרונה, שי פיס. מתי עשית השטח האחרון שלך ומה צבעו? שתן. רגע, תשאל אותה גם מה הקריאה האהובה עליה. תשאל אותה. שתן. מה הקריאה האהובה עלייך? כן, תשובה יומר. עכשיו, תוך כדי הדיבור. מה זה, לפני המחנה קיץ? רגע, אוקיי, לא באמת יפה. יש לנו את זה מתועד. טוב, התוכנית הזאת הולכת להפיץ ב-CNN, BCB, KCB, תודה, אני הייתי שי. תודה. תודה, היית שי. והמרואיינת האחרונה שלנו, קבלו אותה במחיאות כפיים סוערות. נטע שוברט. נטע, בואי לפה. בואי לפה. יפה. נטע שוברט, שימי את הכובע, שלא נראה את השיער שלך שהכנסתם את כל המצלמה. טוב, אז אנחנו כאן ברעיון מיוחד. הצלחנו לראיין כבשה. כן, זה מה שאתם שומעים, יש לנו כאן כבשה מדברת. אני לא יודע אם אתם יודעים לזה, אבל זהו רגע מכונן בעם ישראל. כבשה מדברת, חברים, כבשה מדברת. טוב, אז השאלה הראשונה שלנו, אם היית תוכל לבחור רצון מהשכב"ד, את מי היית בוחרת? פונטו, אני מאוהבת בו. כן, אנחנו שומעים. אוהבת בדניאל ליפצ'יק. רגע, אני יכולה להגיד משהו? אני ראיתי את נטע שוברט יושבת עם דוד-אל באוטובוס. הם ישנו ביחד. הם החזיקו ידיים. הם ישנו הם בלילה. ישנים ביחד. ונחזור לשאלה, הם ישנים ביחד. אף אחד! חבר'ה, אני מקווה שאתם שמעתם את זה. היא אמרה רגע איזה מאפים, אני לא מבינה, איזה אף. איזה אף. אחד. איזה? אחד. אוקיי, אחד, אבל על מי הוא נמצא? אני, עליי. טוב, נדע שאלה. לא ראית, העיפי את הדבר הזה. אם היית יכולה לבחור תספורת אחרת, צבע, תספורת, גלח, שיער ארוך, קרר, מה שאת רוצה. איזה תספורת היית בוחרת? מכל דבר יותר טוב מזה. משהו אחר, אבל לא זה, תספורת. כמו שלי. רגע, תחליק את זה. אני אחלק את זה? טוב, אפשר לראות את הסרטון? זה ארוך מדי נראה לי. את לא תראי אותו. רק וזהו. ב-CNN אני רוצה להודות לכמה אנשים שנכחו כאן הערב. אני. הראשון הוא גילדנברג, מחזיק הכבלים שלנו. כבר עלה. שהוא הלך. הוא הלך מזמן. הבאה היא אביטל וילקין. אביטל, מילים אחרונות? תודה רבה. הראשונה, מרואיינת הראשונה שלנו, סשה אהרונוב, שבאנו ישר מנווה מנחם רבתי. היי. שמאחורי עומד גם שער שלה, כמו שאתם רואים. המרואיינת הבאה שלנו, ישי פיסקין. שי, מילים אחרונות, תודה רבה. רגע, אני רוצה להודות לאמא ולאבא שהביאו אותי עד הלום. מה עם היום הכללי? ולמה אתה עושה? רגע, שימו לב שנווה עושה עכשיו... הנה היום הכללי שלנו. יאללה, בוא. אז אנחנו חוזרים לרעיון מיוחד בלייב. רעיון ספיישל. זה לא קורה הרבה, זה לא. בוא. אוקיי, אז הרעיון האחרון שלנו הוא עם בר אמרני. כן, חברים, בר אמרני, the one and only. בר, מספר שאלות. יש לי שאלות מהצופים עליו. אם היית יכול לבחור מבנה אחד, לעשות אותו. מה הצבע אהוב עליך? צהוב. תודה רבה לבר. למה דווקא צהוב? תודה רבה לבר. אוקיי, אנחנו רוצים לשאול אותו איך היה לו המחנה קיץ עד כה. היה מצוין, ואווירה טובה. גם תסתכל על המצלמה בבקשה. אווירה טובה ומצוין, וזהו. יש לו קול של הנאס, אנחנו יודעים, בואו אל תלחצו מזה. טוב, אנחנו חוזרים לתודות שלנו. לא, יש שאלות מהצופים. סליחה.
איילת מקריית עקרון רוצה לדעת. בר, אם היית אוהב לאכול שלווה, האם היית מרביץ לשלב? אני מרביץ לשלב גם אם הייתי אוהב לאכול שלווה. מה אמרת? איזו הפתעה נהדרת! מי זה אם לא שלב שלנו? תראו איזה שלווה שוררת סביבו. שאלה נוספת לבר אמרני, רצו לשאול אותך, אם היית יכול לגדל שיער במקום שבו שיער לא גדל, איתכם היית מעדיף וכן הוא חייב לבלונדיני? שאלה קשה. אשמח לעזור לך עם זה. פנוך. בתנוך. בחירה נכונה. אני הייתי בוחר שיער בכפות הרגליים, ככה לסייח בלי נעליים. יש עליך גם ככה, שאלה נוספת, רגע. חנניה מרצפים, רצה לדעת. רצפים זה יישוב בדרום. זה לא מצחיק כי יורים עליו טילים בזמני מלחמה. רגע, אני רק רוצה שתצלמו משהו לפני השאלה של חנניה. תצלמי את נטע. אתם רואים שיש לה משהו בשם? חשוב לי. חשוב לי. אוקיי, השאלה של חנניה. בר אמרני, אם אבא שלך לא היה ראש השבט, היית מעדיף שהוא יהיה כבאי? או נערת ליווי של ראש הממשלה, בתור עוזרת, ככה קלדני, ככה, מלווה אותו בזמנו. שאלה קשה. נראה שאתם מעדיף שהוא יהיה של ראש הממשלה. שאלה נוספת, מה היית מעדיף? צה"ל או מכבי? שבט אמירים. תשובה יפה, שאלה נוספת. כמה שאלות. בר אמרני, מה היית מעדיף? שכל המשפחה שלך תעלה באש, או להשתין ענב. או לתת את כל השומרון לערבים? איך הגענו למשחק הזה? אין תגובה. אתה חייב! אתה חייב. דבר בשומרון. שמאלני! יש לנו שמאלני בשכב"ק, תעיפו אותו. זהו, אני ציינתי. אוקיי, אז נחזור לתרבות. בדיוק היינו בתודה לקיבסטן את הקיבסטנים האחרונות. שובר. תודה רבה. בר אמרני גינות. בוא תחזור לפה למילים אחרונות. שובר תגמדה. מה השאלה? מילים אחרונות. תגיד תודה. תודה רבה לכולם, לצוות ההפקה, לבמאי, לבמאית.